מה נשמע איתכם? טוב, זאת פינה חדשה בארגון, קוראים לזה פינת החדשות, וידאו. כאן אנחנו נעדכן אתכם בדברים חדשים, ולקראת המאמר הראשון שלנו בוידאו אני רוצה לדבר איתכם על הנושא שיסכם, אותו הצעצוע הזה, שכולנו נהנים להחליק עליו, לנסוע עליו, אז תבינו. שסקייטבורד עצמו זה ספורט רוחני ברמות על. סקייטבורד עצמו זה לא עוד איזה מין ספורט מסוים שדומה כמו כדורגל, שהוא כזה פופוליסטי ואלפים יכולים לשבת לצפות אותו וליהנות ברמה הכי מגמה הפשוטה הנמוכה. סקייטבורד זה אנשים שמבינים דעת. סקייטבורד זה אנשים אינדיבידואליסטים, כישרוניים, שיש להם איזה מין ראייה, השקפה מפותחת. סקייטבורד עצמו בארץ מתפתח ב-30 שנה הללו, וכמו שאנחנו רואים, תראו לאן זה הגיע. בזכות מחליקים מאוד כישרונים, כגון אבילוזיה, ובועז אקינו, קרקר, אנחנו זוכים לראות קהילה מתפתחת ומחליקים שעובדים בראש כמו שאומרים. אז תדעו, הסקייטבורד עצמו זה לא בא כדי ללכת, זה לא איזה ספורט לילדים, הוא גם לא היה ספורט לילדים אף פעם. שנים רבות, בצעירותי, אנחנו מתייחסים לזה פה בכלל ישראל, שזה ספורט לילדים. כיום אני רוצה לומר לכם שהמטרה של הארגון זה לקדם אותנו כדי שנוכל להתאגד בתוך החלטה ואז לעשות. ומה אנחנו הולכים לעשות? אנחנו הולכים ליצור לאט לאט עמוד שדרה בארץ ישראל, ליצור מקום שמכאן יצמחו מחליקים ברמה בינלאומית. כרגע יש לנו עוד פעם את מר אבילוזיה, את בועז אקינו, קרקר ברמה בינלאומית שנוסעים. מתחרים בעולם ומייצגים אותנו בכבוד רב. אבל עכשיו אנחנו הגיע הזמן לפתוח את השער לילדים, לנוער, לגרום לתשתית גדולה ורחבה, שלאט לאט, הדורות הבאים, נוכל לייצר פה תחרויות וסבבים מקצועיים, ונוכל גם רווחים כספיים. ובעזרת השם, כולנו ביחד נוכל לגרום לזה שבארץ ישראל לא יהיה יותר מצב שאומרו, סקייטבורד זה ספורט לילדים. אנחנו הולכים אנחנו להשריש את המודעות בכל כלל ישראל. אז קורא לכם כמה שיותר להירשם לארגון, להצטרף כדי שנוכל אנחנו בעזרת השם, יחדיו, למנף איזה משהו ועתיד למען ילדים, נוער, כמובן, שבסוף יהיו גם בוגרים מקצוענים שיכולו לייצג הן את הארגון, את הקהילה, את המחלקים וארגון הסקייטבורד במדינת ישראל. תודה.